לפיכך נתכנסנו היום חברי מועצת העם להכריז על הקמת מדינה יהודית מדינת ישראל מדינת ישראל תשקוד על פיתוח הארץ הזאת לטובת תושביה כולם בלי הבדל דת גזע ומין היא תושתת על יסודות חירות צדק שלום ותוקם לאור חזונם של נביאי ישראל תקיים שוויון זכויות חברתי מדיני גמור שוויון בלי הבדל דת גזע ומין על יסוד אזרחות מלאה אזרחות מלאה ושווה על יסוד נציגות מתאימה במוסדות המדינה לפיכך חתמנו היום המגילת עצמאות של מדינת ישראל תבטיח חופש דת מצפון לשון ותרבות ותשמור על המקומות הקדושים לכל הדתות מדינה יהודית במדינת ישראל לטובת אזרחיה כולם תושבי מדינת ישראל